הקשר עם רבינו באמצעות סעיף הסיכה סרן, הקשר מדמי לקרם עם סעיף הסיכה סרן, מירלטן סיכה י' ד', אנחנו כרגע בסיכה י' ד'. רבינו הקדוש, אין בסיכה הזאת כמו בסיכס הקודמים, רוצה לחזק אותנו באהבה סתויר ועיר השמיים. אלי כרבה, אינדי סיכס, זה ואנדר הסיכס. וילון שטארק מתא אהבה סתויר ומת עיר השמיים. קום דר אלי כרבה ונזוקת. אני מקנה מאויד, איש כושר שכויר ינר לחריד. אני זהיר ג'לס, אף אינה בסר איזה כושר המנש. הער לך המנש, הער לך ריד, כי נדמה סיקוק טויס שאוילך בן אודום, קוק טויס עובדי ונוח המנש, עם קרקר, עם דקים וקרקשויס ואיבורים, פסל קישקס, עם בטן מלאה עם מעיים, כשאר כל אוילון, אוכל, שותה, תעסק בכסף, יש לו אישה, ילדים, זה לא נראה על פניו שזה משהו אחר. ואף על פי כן, אומר רבינו דע לך, זה עניין אחר לגמרי. כי איש כושר יוקר מאוד, אשר אלוהי. איש כשר זה משהו אחר לגמרי. איש כושר זה אנדר עניין גנץ. קוקטוס די זלבר, אבל זה אנדר עניין. ואיקר, בוסי לא סתלוי, במה זה תלוי? רוצן והכיסופים. איש כושר יש רצוינס וכיסופים, הער לחריד עוד מויר לי כרצוינס וכיסופים, זה זין אנדש. ואף על פי שאין לא צסבו זה, כן? דף לי שיהיה צזין עומד רצוינס וכיסופים, כמבוי בניקוד המען חיליק א' תרס המחבוב, צריך לעשות, בדף טון. אמס? כי צריכים לעצם כך על הפועל דווקא, כי אף על פי שאין איזה חמונה פטרי, אם כל זה, למי, נוסי גיזו גיבור, זה רק למי שרואי, זה לא צסס החויב, זה כמו נמנו פטרי. אבל צורך שלו לקר עדיין אתו בזה, למשהו פוטר מחמסוי, רק לא, זה סבוי לזה שמפויל, אז יש לי דוד מיני תוירס המרבוב, כך כתוב בריחות בתוירס המרבוב. אף על פי כן, אומר רבינו, גם זה טועים, בסעיך את זה ירגות, כשאוי חזין, בזה המעל צחצוין דם, שאין רויצים לא ציסים מוינס. חביל נש פוטר ורפן דם מוינס. חביל נש מצליח, או בכלל נשוב צווה, רק שכיסוף אוי, חוזוק ורצוין אוי, תקיף מאוד, ליסקויס, לא, זה סבוי לזה שם מפויל. תראי לי קרה בזה, הרוצן בעצמו טוב מאוד, דר רוצן עלי נזמור רדיגות. ואם אף על פקינו אונוס, ואין איזה יכול לעבוד זה, אתה אומר, אם יש מצליח, מית על הסדין, תראי לי קרה בזה, דע לך, הרוצן בעצמו טוב מאוד, איש כושר, עניין, אחר, לגמרי, לגמרי, אשרי נמטב חלקנו, חיסקו ואימצו.